קורה חברים? כאן סוניק וטיילס, והיום אנחנו משחקים GTA 5. כן, כפי שזה נראה, הכל נורמלי לחלוטין, הכל טוב. אין לנו שום בהכרח מיוחד היום. סתם רוצים לשחק GTA וזה סתם, סייק. כפי שאתם רואים בצד יש לנו את המד הזה. אם אתם שואלים למה, זה בגלל יש לי את הפטיש של תור. אז עכשיו, הפטיש הזה יכול לעשות דברים מדהימים, באמת הכוח שלו חזק נצח. רציתי להוציא גם סרטון של סקין של תור, אבל ייקח לנו זמן בשביל זה. ואנחנו רוצים לצלם את זה מהר. וכן, אני ספציפית לא משחק GTA אלא חבר שלי, וכן, אני כרגע מצלם את זה אצל חבר שלי, ואנחנו עושים הרוב מודים. ואם אתם תרצו לראות עוד מודים של GTA, תגידו לנו. ובואו נראה איך זה יסתדר. אומייגאד! כבר הרגתי בן אדם אחד. אני יכול לתפוס אנשים. מה מן? וואו! כמובן, כפי שאתם רואים, תור חזק בטירוף. בואו נצא את הכוח ותראו מה הוא יכול לעשות. תראו את ה-0% בצד. ה-0% אומר שבינתיים אנחנו אפילו לא בגוד מוד ואפילו לא טיפה חזקים, אבל תכף אנחנו נהיה. רק שתבינו את הכוח של תור, הוא יכול לתפוס אנשים. הוא יכול לעשות כל כך הרבה דברים שזה פשוט מדהים. הוא יכול גם לעוף, תראו. ובום! ספינר! I'm a fish spinner, bitch! כן. תראו את זה. זה פשוט מדהים הדברים שאפשר לעשות פה. רק שתבינו, הוא גם חזק בלי. לא ידעתי שאני יכול לעשות את זה. תראו אותו, הוא ליטרלי שוכב בקש שלו, או שהוא מת. הוא מת. אוי ואבוי. וכפי שאתם רואים, אחרי שראיתם את הכוח, רק את הכוח שלו, אפשר עכשיו להתחיל עם הכוחות שלו. עכשיו בואו נתחיל עם Storm of Angel, ונתין כמובן את הכוח שלנו, כי אנחנו לא עושים את זה, אנחנו לא יכולים לעשות את זה בלי כוח. כפי שאתם רואים, 25% שזה עלה ברמות, אולי אפילו נצליח להיות גודמון בסרטון הזה. תכף, רק בואו נחפש את הקורבנים שלנו. וכן, אולי זה גורם לנו את כל האנרגיה, אבל זה הדבר הכי מדהים שראיתי בחיים שלי. אני ליטרלי תור. אומייגאד, כמה אנשים הרגתי. זה לא בסדר. מי אמרה? כן, אני תור, אני אעזור לך. היי בוי. בוא נלך לעזור לך. בבקשה עזרה. ביקשת עזרה? תור כאן! מטפל בצרה. ובום! אוקיי, עכשיו בוא נראה כמה חזק אנחנו יכולים לעשות את הכוח הזה, סבא? תראו אותו. השוטרים מגיעים סוף סוף. בואי. רגע, אבל למה יש לי רק... איך יש לי רק אחד? אני כבר הרגתי יותר מ100 אנשים, לא? משהו כזה בערך. What the... לא. מה קורה פה? אוקיי. אוקיי. משטרה. אני אתן
ניתן להם לראות אותי, ואז בואו נראה כמה הם יכולים להתעסק עם הפדל שאני. בום! בואו נראה כמה הם יכולים להתקין את זה. פול פאוור ובום! ועכשיו, סוף סוף. מוכן להיות פול פאוור! פול פאוור! בואי לוחץ עליו! כן, תמותו! או, משטרה, מה קרה? לאן אתם ברחתם? בחלומות שלה. אלוהי, למה אני משחק בזה? זה כל כך חלים. אל לגש ככה. אוקיי, אני מתחיל הקרב האמיתי. וואו! אחי! למה אני יורה ברקים בפטיש שלי? אם אתה איתו עושה כזה דבר. אם אתה איתו בחפוגה במשטרה. אגב, אם אתם רוצים לדעת עוד דברים עליי, אני יותר חנון של מארוול וגיק של מארוול, של DC בתכלס, כי אני יותר אוהב את בטמן, את רובין, את טייטנס, ומלא גיבורים שאני אוהב, אז אני יותר חנון של DC, ואני קורא קומיקסים באנגלית, ואם יש לכם קומיקס של מארוול, ואני נכנסת למארוול גם, תמליצו לי, וגם משחקים. אתה חושב שאתה יכול לברוח, ותגידו גם מה אתם מעדיפים, DC או מארוול. אני די בטוח שהרוב פה יודעים מארוול, אבל... בואו עכשיו ננסה את הכוח האחרון שלנו. סבא. גאד! מה זה אמור להיות? בואו נראה כמה אנחנו יכולים לעשות. מה זה? אלוהים ישמור. תור פשוט אופי. מיונור כזה אופי. כן, יש לי את מיונור, אני הנבחר. אני הסגן. די. אוי, קדימה, בוא נראה עוד כמה אנחנו יכולים לעשות עם זה. אוי. בוא ננסה לעשות את זה עוד פעם. אומייגאד. אחי. אוקיי, קדימה. וזה הסוף שלכם. עכשיו אני ליטרלי בלתי מנצח, כאילו, רק שתבינו. אף אחד לא יכול עליי. לא משנה, לא משנה מה הם יעשו. טוב. תודה רבה על הצפייה, חברים. כן, כפי שאתם יכולים לראות, זה הסוף של הסרטון. יש לנו עוד הרבה מודים להראות לכם, ואם אתם רוצים, אנחנו נשמח להראות לכם עוד GTA. זה ספציפי משחק שהוא לא הכי הולם, אז אני לא יודעת כמה באמת נעלה אותו, גם בתור ילד, אני לא יודע כרגע למה שיחקתי את זה. זה לא משחק שלי, אז
שיעשו מה שאתם רוצים. אני ספציפית לא יודעת כמה אני אוהבת GTA, אבל המוד הזה מדהים, ויש עוד הרבה מודים של מרוול, DC, והרבה דברים אחרים שאני רוצה להראות. ואם יש, ועוד פעם, אם יש משהו שאתם רוצים שנשפר, אל תשכחו להגיד לנו. אם יש עוד משחקים שאתם רוצים שנשחק, אל תשכחו להגיד לנו. ואם אהבתם את זה וצפיתם עד הסוף, אז בבקשה תשימו סאב. תודה רבה וביי, עד לפעם הבאה.